כאשר עורכים קובץ באמצעות VI Editor ומעוניינים למחוק החל מקרקטר מסוים שכרגע נמצאים בו עד לסוף השורה, כל מה שצריך לעשות זה לעבור ל-Command Mode. מעבר ל-Command Mode מ-Edit Mode נעשה באמצעות לחיצה על Escape, ומיד אחר כך, כדי למחוק מהנקודה שבה כרגע הסימן נמצא עד לסוף השורה, פשוט לוחצים על D והסימן דולר. את הסימן דולר במחשב שלי זה D בצירוף Shift 4.